לפיד, שלום. בוקר טוב. שמחים לארח אותך כאן. תודה, קניתם לי קפה. אירחנו אותך כאן גם כשהיית ראש ממשלה. נכון. עכשיו אתה יושב ראש אופוזיציה, אז הכנס הזה זה הדבר היותר יציב. זה נכון. זה הפוליטיקה הישראלית. כן. אנחנו נתחיל, זה הכנס השנתי שעוסק בביטחון ודמוקרטיה, זאת אומרת בממשק, צבא, חברה, דרג מדיני, דרג צבאי, מכלול של שאלות. אתמול גם בנושא של שיטור וביטחון פנים הקדשנו את כל היום לכך. שיעור נמוך של ישראלים, אנחנו הפצנו את הנתונים, הם אופטימיים ביחס לעתיד הדמוקרטיה, 40 וכמה אחוזים. רוב הציבור פסימי. עם תחילת המושב הזה, אנחנו רואים שבעצם למרות שאנחנו במלחמה, ההחלטה שהתקבלה בתחילת המלחמה שמשאים קידום של חקיקה ונושאים שנויים במחלוקת, כל זה נשאר מאחור, ורואים ממשלה שהיא במרץ, היום מתפרסם, רוצה לסגור את תאגיד השידור הציבורי, באמת שורה של החלטות, יריב לוין גם ציין שר המשפטים, שאולי הוא מבחינתו צריך לקדם מחדש את פוליטיזציה של תהליך בחירת השופטים, אז רוב הציבור פסימי לגבי עתיד הדמוקרטיה, יש כאן רוב פרלמנטרי שעכשיו נראה שהוא די נחוש לקדם מהלכים להחלשת, ריסוק הדמוקרטיה. האם אתה חושב שבתום המושב הזה הדמוקרטיה הישראלית תהיה כבר אחרת, או שבסופו של דבר יהיה אפשר לבלום את חלק מהמהלכים הללו? אני לא צופה במהלך, אנחנו שחקנים, ואנחנו נעשה הכל כדי למנוע את זה. אני לא יודע להגיד לציבורים שלמים, תהיו אופטימיים. חברי המנוח, הרב ג'ונתן זקס, אמר לי פעם, עזוב אותך מאופטימיות, לך לתקווה, כי אז אתה יכול, זה אומר שאתה עושה משהו בנושא. אנחנו נאבק על זה, אנחנו צריכים להיאבק על זה, כל השדים יצאו מהבקבוק בשבועות האחרונים, מהסיבות הלא נכונות, הם לא מצליחים להסביר למה הם רוצים לפטר את היועצת המשפטית לממשלה, כל אחד ממציא סיבה אחרת. הסיבה האמיתית היא שהם לא רוצים לשמור על החוק, והם לא מעוניינים לחיות בדמוקרטיה. יש פה התנגשות של שני כוחות, יש פה אנשים שמאמינים עדיין ברעיון של מדינה יהודית ודמוקרטית, ויש פה אנשים שאומרים, זה שני מושגים סותרים, בואו נחתור להכרעה. תוך כדי מלחמה. תוך כדי מלחמה, ואנחנו צריכים לזכור שמי שמציע לנו את הערכים של סוריה, תימן ועיראק, מציע לנו גם את החיים של סוריה, תימן ועיראק. ואזרחי ישראל שהם לא אופטימיים לגבי עתיד הדמוקרטיה, צריכים להבין, הם לא נאבקים על הדמוקרטיה, הם נאבקים על זה שהם לא יחיו במדינה נחשלת, רדיקלית, משיחית, ושבסוף לא תהיה. אם לא נהיה דמוקרטיה, לא נהיה. אז כל האנשים האלה שהם פסימיים, אני קורא להם לקום איתנו לעשות מעשה, אנחנו נאבק על זה, ואני אומר לך יותר מזה, וזו אמירה קשה, אנחנו לא נשב בכנסת בתור אליבי, כדי שאפשר יהיה להגיד לאמריקאים ולאירופאים, שישראל היא עדיין דמוקרטיה, אם היא לא תהיה דמוקרטיה. תראה, הציבור הישראלי, דרך אגב, קשה להגיד עליו פסיבי, אל מול המהלכים שהיו בשנתיים האחרונות, הייתה יציאה, אני לא חושב שמאז מלחמת העולם השנייה, באיזושהי מדינה דמוקרטית, היה ציבור שיצא למען משהו שהוא, בכל זאת עיקרון שהוא קצת מופשט, זה לא הפרנסה של מחר בבוקר, אלא זה המערכת שמאפשרת את כל זה. אבל האם אחרי שנתיים של מלחמה ומאבק, יהיו את הכוחות והתעצומות? תראה, זה אנשים אומרים, זה התעייף, והנה ליל גלת השני לא קרה, זה טבעו של מאבק חברתי שיש בו עליות וירידות, וזה דרך ארוכה. ראיתי לא מזמן איזה דוקומנטרי, וצילמו את היציאה, ראיתי את הפריים המפורסם הזה, אתה זוכר, של נלסון מנדלה יוצא מהכלא בעיר רובין. ונזכרתי שהוא ישב 27 שנה בכלא. אני חושב שאנחנו נאבק הרבה פחות מ-27 שנה, אבל זה סוג של נחישות, שכל אדם שאנחנו מעריצים וכל מאבק שאנחנו מעריצים. מהטמה גנדי, מרטין לותר קינג, נלסון מנדלה, תמיד היו עליות וירידות, ותמיד היו תקופות פחות נלהבות, ותמיד היו הספדים מפוארים על התנועה, ואז היא קמה מחדש. אני מאמין בעוצמה הדמוקרטית של ישראל. ישראל נוסדה כדמוקרטית, יש לה אינסטינקט דמוקרטי. יש לנו יתרון על ההונגרים, שאותם אני מכיר מהבית, במובן זה שאנחנו לא נוותר בקלות על מה ששלנו. אנחנו אוהבים לקבל מרות. לא אוהבים לקבל, לא התחום החזק. בנושא הביטחון הלאומי, לפני שנתיים בדיוק,
לקראת סיום כהונתך כראש ממשלה דיברת פה ואמרת ביחס למינוי האפשרי של חבר הכנסת בן גביר לתפקיד השר לביטחון לאומי, מפכ"ל העל המורשע בתמיכה בטרור איתמר בן גביר יחליט מה מותר ומה אסור למשטרה שעצרה אותו כל כך הרבה פעמים. עכשיו נדונה גם בבג"ץ עתירה שבעצם מבקש מראש הממשלה לסיים את כהונתו. אתה קראת, או אתה צייצת, נתניהו יודע שזו חובתו לפטר את השר בן גביר. אתמול היה יום שלם שהוקדש למצב הביטחון הלאומי ולהתערבות הפוליטית בתוך המשטרה. אם ראש הממשלה יחליט לא לפטר את בן גביר, מה שבוא נגיד סביר להניח שיקרה, האם אתה חושב שבג"ץ צריך להורות לו לעשות את זה? אני תמיד זהיר בלהגיד לבג"ץ מה הוא צריך או לא צריך לעשות, כי זה לא נכון. נניח שבג"ץ יחליט לעשות את זה, זה נראה לך התערבות... לא. אני חושב שזה... תראה, אני צעדתי ברחובות להחזיר את עילת הסבירות בדיוק לרגעים כאלה. העובדה שאיתמר בן גביר הוא השר לביטחון לאומי, זה חלק מנרמול הטירוף. זה מעשה של טירוף. זה עבריין מורשע, עם 57 או 58 כתבי אישום, שלא שירת דקה בצה"ל, ושמהרגע שהוא נבחר, בכל פרמטר שהוא אינו פועל על פי חוק, והוא לא צריך להיות שר, הוא לא צריך להיות חבר כנסת, הוא לא צריך להיות חלק מהמערכת הפוליטית בישראל. אני לא החלפתי איתו מילה מימיי, אני יוצא כשהוא מדבר בכנסת, כי הוא לא לגיטימי, הנרמול שלו, הלגיטימציה שלו, זה שאנחנו מקיימים עליו דיונים, הרי מה קורה? יושבים אנשים טובים ומקיימים דיונים מלומדים על תופעות מופרעות לחלוטין. זה לא הופך אותם ללא מופרעות לחלוטין. כל המפלגה הזו, העובדה שהנאו-פשיסטים הם חלק משלטון במדינה של יהודים, זה דבר לא נורמלי והוא לא צריך להיות שר. ובינתיים הוא גם מקבל החלטות לגבי המשטרה ומבצע מינויים ומשפיע גם על התרבות הארגונית. אתה חושב שהשינויים שעוברת המשטרה הם הפיכים בממשלה חדשה? אתה חושב שאפשר לתקן את ה... כן. הכל אפשר לתקן, עדיין. תהיה נקודה שמעבר לה יהיה קשה, אבל הכל בר תיקון. יש לי שני ניצבים במשטרה שהם חברי כנסת, גם מיקי לוי, גם שהיה מפקד מחוז ירושלים, גם יואב סגלוביץ' שהיה מפקד 443. אנחנו מכירים היטב את המשטרה. עובדה, אני אתן, זו דוגמה טכנית, אבל יש לה משמעות. שנים אמרו שאין מה לעשות בנושא של הפשיעה בחברה הערבית. ואנחנו הקמנו צוות, אני כראש ממשלה, עדיין הם היו באים אליי פעם בחודש לדווח, והורדנו את אחוזי הפשיעה בחברה הערבית. למה? כי עבדו נכון. אז גם אם המשטרה אפשר לעבוד נכון, יש בסיס טוב למשטרה, הבית לא נופל עדיין, רק צריך מהר ככל האפשר לחזור לשלטון ולתקן. אז בואו נדבר רגע על היחסי דרג מדיני, דרג צבאי. מצד אחד יש לנו קבינט, זה עלה גם בשיחה כאן עם חבר הכנסת איזנקוט, יש לנו קבינט שלכאורה, אתה אומר, החלטות המשמעותיות צריכות להגיע לדיון רציני בקבינט, אבל הקבינט מתנהל בצורה של הדלפות, קבינט גדול, גוף שקשה לראות אותו דן ברצינות בהחלטות. הצד השני של זה יש ביקורת שהיא מוצדקת על ריכוז, בעצם אתה הופך את הקבינט ללא רציני, אז ריכוז ההחלטות בידיים של... בגדול מקבל החלטות יחיד בדרג המדיני, כשלא ברור מה מניע את השיקולים שלו, והאם השיח גם לוקח ברצינות את האינפוטים של מערכת הביטחון פה בכל העניין, פלוס ביקורת גם על המל"ל, שלא באמת עושה תפקידו. אז אני יכול להגיד לך, מהזיכרון שלי, אחרי מלחמת לבנון השנייה, התקבע איזה מין בונטון כזה, חייבים מל"ל, שלצד הצבא ומערכת הביטחון יהיה גוף אזרחי ששוקל את השיקולים. אז אנחנו רואים, מל"ל חלש, קבינט חלש, ריכוז החלטות במקום אחד. מה האיזון הנכון במצב כזה? אני מתקן רגע את התיאור שלך. אוקיי. המל"ל הוחלש והקבינט הוחלש כדי ליצור ריכוז כוח במקום אחר. זה לא תהליכים מקריים. וההדלפות הן חלק מזה כמובן, אני בזמנו, זה הרע בסוגריים לדבר המרכזי, אחרי צוק איתן, אני הייתי חבר קבינט בצוק איתן, הוקמה ועדה בראשות יוסי צ'חנובר המנוח, אני עוד לא התרגלתי להגיד עליו המנוח, והמדרור, שעסקה בנושא של הקבינט מזמן מלחמה, ואני דיברתי איתם, ואמרתי להם, עד שלא יהיה פוליגרף, פעם בחודש, אין מה לדון בקבינט.
הקבינט, נתניהו הרגיל אותם שמותר להדליף מקבינטים, ולפיכך הקבינטים הפכו להיות מקום שאליו אתה כן, כמו מליאת ועדת החוץ והביטחון, הודעות לתקשורת מוציאים דרכם. והמל"ל זה הוחלש לאחרונה, היה תהליך של בנייה של המל"ל, המל"ל בתצורה שאנחנו מכירים הוא בעצם גוף די חדש. עוזי עד חולטה, שהיה ראש המל"ל בתקופתנו, היה תהליך של בנייה שם. כל זה התפרק עכשיו. ובמקום זה יש לנו את התופעה המוזרה של שר שאף אחד לא מכיר שמסתובב בעולם בשם ראש הממשלה ומנהל את מדיניות החוץ, ומדיניות ביטחון שאיש אינו מבין איך בעצם בונים אותה. שר החוץ, לא? לא. אני אתן דוגמה טכנית. כשהאמריקאים הוציאו את המכתב המאוד מדאיג, שבו הם עשו לינקג', עשו התניה בין הסיוע המוניטרי בעזה לבין הסיוע הביטחוני, הם הפנו אותו לשר דרמר. עכשיו, יש שר חוץ במדינת ישראל. כשמזכיר מדינה אמריקאי, לינקן היה חתום על זה, כשמזכיר מדינה אמריקאי מוציא מכתב בעניינים של חוץ וביטחון, הוא מוציא אותו בדרך כלל או לשר הביטחון או לשר החוץ. פה הוא אמר, תראו, אני יודע ששר הביטחון ושר החוץ לא מחליטים כלום, אני אוציא את זה לשר שאני יודע שראש הממשלה מקשיב לו. זה מבנה לגמרי מעוות ולא תפקודי. והתוצאה היא לגמרי מעוותת ולא תפקודית. אין למדינת ישראל היום מדיניות חוץ שמישהו מבין, או תהליך קבלת החלטות שמישהו מכיר עד הסוף, והתוצרים הם 7 באוקטובר והמלחמה הארוכה. המוסדות הם שם, הם יוצקים תוכן למל"ל ועושים קבינט שהוא יותר מצומצם ועובד היטב, אז יש את הגופים שיכולים לתת את הקונטרה האזרחית ולעבוד... אף אחד לא נכנס לחדר של צחי הנגבי, ראש המל"ל הנוכחי, ואמר לו, תקשיב, אני רוצה שתבנה לי תיאור 5 שנים קדימה של המצב הביטחוני הישראלי. או אני אתן דוגמה שהיא בעיניי יותר דרמטית. כרגע, אני שנייה אלך איתך לקומה העליונה. באופן כמעט מוזר, יש רעיון מסדר אחד שנוגע לכל הזירות שבהם אנחנו עוסקים. זאת אומרת, אם אתה עושה הסכם עם סעודיה, וזה לא הסכם רק עם סעודיה, זה עם כל מדינות הסכמי אברהם, האמירתים הם שחקן חשוב, אתה מטפל בכל הזירות. זו הקואליציה שאתה רוצה שתטפל בעזה, או שתנהל את עזה ביום שאחרי, כי אחרת אם לא נמצא התחליף לחמאס לא יהיה. זו הקואליציה שאתה רוצה שתבנה את הצבא של לבנון, בדרום לבנון במקום החיזבאללה. בוודאי זו הקואליציה שאתה רוצה לבנות למול איראן, והאיום הגרעיני והאיום הלא גרעיני שלה. אז אתה מבין את זה בתור פתרון, אבל על זה אין דיון. למה אין על זה דיון? כי אף אחד לא רוצה להגיד את המילים רשות פלסטינית, כי כידוע, אם אתה אומר את המילים רשות פלסטינית, יוצא ברק מן השמיים, פוגע בך והורג אותך במקום, או לחילופין מפרק לך את הממשלה. אז אין תהליכים של עבודה מדינית מסודרת, כדי שלא תהיה התקדמות מדינית. וככה זה נראה. אז מה המחיר? בעצם אתה אומר, סעודיה תחילה, זה בעצם המנגנון שיכול להתניע את מנגנוני היום גם בזירה הצפונית והדרומית. מה המחיר? הרי בעצם זה לא מתקדם, כולם רוצים שלום עם סעודיה, נכון? אין לנו שום סכסוך איתם, למעט שיש מחיר במטבע הפלסטיני. המטבע הפלסטיני זה להגיד לרשות הפלסטינית, יש כאן תפקיד, זה המחיר שבעצם... כן, וזה המחיר, זה מחיר, עכשיו זה מחיר... שהיא ממלאת אותו גם ככה בהגדה. לא, הרי זה בסוף, מה שמנהל אותנו זה חוסר הרצון להגיד משהו שלא ימצא חן בעיני קבוצות הוואטסאפ של הימין הרדיקלי. זה נשמע אידיוטי, כי זה אידיוטי, אבל זה גם מסוכן. ממשלת הימין על מלא מקיימת עבודה מתמדת אל מול הרשות הפלסטינית יום יום ושעה שעה עכשיו. הם עובדים מולם על מלא, ביטחונית ומנהלית. אומרים לנו, העולם כולו, אנחנו נרצה שבקואליציה הסעודית, אמירתית, מצרית, אמריקאית, אירופאית, תהיה איזושהי זרוע סמלית של הרשות הפלסטינית, שתאפשר לעמי האזור לומר בבית שהם עשו משהו בנושא, ושנדבר על האפשרות שיום אחד ניפרד מהפלסטינים. שזה אגב כמובן מטרה אסטרטגית עליונה של מדינת ישראל, יום אחד להיפרד מהפלסטינים ולא לשלוט ב5 או 6 מיליון פלסטינים. ואנחנו אומרים, זו אמירה באופן משונה כלשהו מבקשים, בפעם הראשונה, אם זה לא היה טרגי, זה היה קומי. בפעם הראשונה אי פעם מבקשים מנתניהו לשקר והוא לא מסכים.
כי הוא צריך להגיד, כן, אני מבין שבתנאים מסוימים נצליח להיפרד מהפלסטינים. 1, 2, 3, 4, 5, 6. כן, עם בנצ'מרקס, ונגדיר את זה, והם יצטרכו להפסיק את ההסתה. למנגנון סיום בצד הפלסטיני, כי מדברים על עסקת חטופים, זה מימד אחד, הצד השני... זה המימד הראשון. ברור, וניגע בו, אבל אם נחבר את זה לשיחה הזאת, המנגנון סיום בעזה, בעצם מי חוץ מאיתנו מחזיק בנשק? הרי נניח, אנחנו לוקחים אחריות כוללת על הביטחון, וניכנס ונפשוט, ונקה בחמאס גם עשור קדימה. אבל בסוף, אם אנחנו לא רוצים לשלוט, מישהו צריך לשלוט. מי זו אותה משטרה? זה אוף-שוט של הרשות הפלסטינית, או זה אמירתים, מצרים, שאני קצת מתקשה לראות מצרים הולכים עם אקדחים. מצרים לא, אבל האמירתים הביעו נכונות. עם אקדחים ממש, להיות השוטרים? לנוכחות סמי-מיליטריסטית, המרוקאים באופן מפתיע הביעו נכחות. אני מקווה שזה עדיין נכון, היה הרבה מאוד רצון טוב ורצון לפתרון. ואני זוכר את כל, אל תיתנו להם רובים, שדיברו על הרשות הפלסטינית, ואנחנו צריכים באמת להיות מאוד זהירים, לא לתת סמכות ביטחונית לרשות הפלסטינית בתוך עזה, כי אנחנו זוכרים איך זה נגמר בפעם הקודמת, אבל זה יהיה כנראה איזשהו שילוב של קואליציה אזורית, כולל שיטור, ויש דיון מעניין על האפשרות של חברות חוץ מדינתיות, שגם הן יעסקו בשיטור, בפיקוח על סיוע מוניטרי, בפיקוח על הבנייה מחדש. תראה, זה הכל מתחיל מזה, שהיה לנו לגבי הסיוע ההומניטרי, אני לא יודע אם אנחנו לא פרטניים מדי, אתה מנהל את הדיון, אבל היו לנו שתי אפשרויות גרועות, ואז ממשלת ישראל הצליחה למצוא שלישית גרועה מהן. היה לנו אפשרות להציף את עזה ביותר מדי סיוע הומניטרי, כדי לבטל את זה כנושא, או לא לתת סיוע הומניטרי, אני לא חושב שזה היה מצליח, אבל להודיע שאנחנו לא מכניסים גרגר קמח אחד, עד שלא יוחזרו החטופים, והחמאס ייכנע, והצלחנו לקחת את שתי האפשרויות הגרועות האלה ולמצוא שלישית גרועה מהן, שזה להכניס לעזה פחות מדי סיוע הומניטרי, ובכך לחזק את החמאס. והתוצאה היא שאנחנו, אני לא יודע, נשאל כל אחד את עצמו, כמה פעמים הוא שמע בשנה האחרונה שכבשנו את ג'באליה. כי אנחנו כל הזמן צריכים לכבוש אותה מחדש, כי החמאס חוזר על גב הסיוע ההומניטרי החסר. בוא, אנחנו רוצים ממש בקצרה, אתה גם ידוע ביכולת שלך, לזקק מסרים, שני נושאים שחשוב לי כן לשמוע את ההתייחסות. אחד, בנושא הגיוס, יש עכשיו בעצם חוק שירות ביטחון בתוקף. כל עוד לא עובר חוק אחר, שכנראה בממשלה הזאת יהיה חוק השתמטות כזה או אחר, כל עוד אנחנו במציאות של חוק שירות ביטחון, והצבא צריך לגייס בפועל את כולם, איזה פשרות אתה חושב נכון לצבא לעשות, ואיזה לא נכון לו לעשות, במובן הזה של לענות לדרישות של אזורים שלמים, אוגדות ללא נשים, ורבנים שמלווים אותם כגורם סמכות נוסף וכן הלאה. זאת אומרת, ברור שיש כאן איזשהו טרייד-אוף בין כמות החרדים שאתה רוצה לגייס, לבין לשמור על הצבא כצבא עם ממלכתי. איך אתה רואה את זה? הזיקוק אומר שזה אפשרי. זה מצריך פשרות. וזה יהיו יחידות ספציפיות, אבל הזיקוק אומר, זה נבדק, זה נבחן, זה למדו את זה 1000 פעם, זה אפשרי. יהיו דברים שאתה ואני אולי לא נאהב, בתור אנחנו נמצאים במשכנה המקודש של הדמוקרטיה, או אחד מהם, ואז אנחנו נגיד, טוב, אבל זה הוראת שעה. זאת אומרת, אנחנו מקבלים את זה ל5 שנים, אנחנו מקבלים את זה ל10 שנים, זו גם עמדתי למשל לגבי הפרדה באקדמיה, שיש דברים שאתה עושה אותם בשביל להכניס את הרגל בדלת. אבל מה צריך להגיע אליו בסוף, זה להפוך את הדיון. הדיון לא צריך להיות על כמה חרדים מתגייסים, הדיון צריך להיות על כמה חרדים מקבלים שחרור ויושבים בישיבות. זה, כל עוד אנחנו מקיימים את הדיון על מכסות הגיוס, אנחנו מזמינים על עצמנו הונאה, אני לא רוצה להזמין לעצמי הונאה, 7 באוקטובר היה... שיש מספר כתום של בעלי פטור, אפשר להטיל סנקציות ואכיפה על כל האחרים שלא באו. תראה, כשהתחיל הדיון הזה, אז הרמטכ"ל שאלו אותו, כמה חיילים אתה צריך? אז הוא אמר 10,000. ואז שאלו את שר הביטחון כמה חיילים, הוא אמר, כן, 10,000 זה אכן המספר. הדיון הזה היה לפני 12,000 פצועים. אז אם תחשוב באיפה אנחנו נמצאים, ולפני 800 הרוגים, הבוקר היה הרוג החלל ה-800 של מלחמת ה-7 באוקטובר, והשם של זה הוא מלחמת ה-7 באוקטובר, לא מלחמת התקומה. ולפיכך אנחנו נמצאים, זה באמת צורך קיומי, זה הפך להיות מדיון תיאורטי
אמרתי באיזה דיון לפני כמה ימים, אמרתי, זה כמעט מגוחך, אני ב-2012 הקמתי את יש עתיד, והיו לנו שתי סיסמאות, השוויון בנטל ואיפה הכסף. עברו כל השנים, 12 שנה, ועכשיו הסיסמאות שלנו הם השוויון בנטל ואיפה הכסף. מדינה. טוב, ויש מצד שני גם 68 מנדטים לקואליציה שרוצה להעביר חוק פטור, ולכן זה גם... אני לא חושב שזה נכון. אני חושב שיש פה משהו שנגע כל כך עמוק בפצע, כי הזכרנו את צה"ל, שאין להם רוב. אם היה להם רוב, זה לא שאנחנו חושדים בנתניהו שהוא גידל מצפון. אם היה להם רוב, הם כבר היו מעבירים את חוק ההשתמטות. טוב, אז הנושא האחרון, הסדרה בלבנון שעכשיו נדונה, אתה גם עשית הסדרות בלבנון כראש ממשלה. אתה רואה... עם אותו הוכשטיין. אז יש גם הצעות על הפרק שצריך רצועת ביטחון בדרום לבנון, או הסדרה שמין מודל 1701 עם יותר חופש פעולה לצה"ל. איך אתה רואה את כל זה מתכנס, מבחינת גם עקרונות, אבל גם לוחות זמנים? לא, אני לא חושב שזה בלתי אפשרי. זה בסוף, עם החיזבאללה, לפחות בשלב הראשון, יגיד, אני נסוג לקו, זה בין 9 ל10 קילומטר, זה לפי תוואי. הוא ייסוג, אני חושב שרוב המטרות המבצעיות שלנו, מבחינת הזיהוי של מנהור ואמצעי לחימה, בוצעו, יש עוד כמה דברים קטנים שצריך להיכנס. אני חושב לא בטוח שהם לא טועים בניסיון להכניס לתוך ההסכם את חופש הפעולה של צה"ל, הרי יש לנו חופש פעולה. תחשבו על מה זה המב"ם. המב"ם זה חופש הפעולה של צה"ל לקח לעצמו, אנחנו כולנו, אני גם כראש ממשלה, עשינו פעולות מב"ם, בסוריה אמרנו, אם זה מאיים על ביטחון ישראל. שהם יכולים לעשות מב"ם שכנגד, אז אם אין איזה מין הסכמה, אז זה טפטוף של רקטות גם משם. אם אתה רוצה להכניס להסכם את חופש הפעולה שלך, הוא ייכנס כבר עם הגבלות. אני לא בטוח שלא יותר נכון לנו להגיד, אתם צריכים לדעת, זה לא צריך להיות כתוב. ישראל תהלום באויביה בכל פעם שהיא תראה בניית כוח, אנחנו עברנו ממדיניות של הכלה למדיניות התקפית, אנחנו לא ניתן לייצר התעצמות שקטה, כי למדנו את הלקח של 7 באוקטובר. המנגנון האכיפה האמיתי יהיה הרתעה. אם הם לא יחששו, הם גם יטפטפו, תמיד במזרח התיכון, המנגנון האכיפה האמיתי הוא הרתעה. אחת הבעיות של הממשלה הנוכחית זה שהיא איבדה את ההרתעה הישראלית, פעם אחת ב7 באוקטובר, ובכל ההתנהגות המטורללת מאז ה7 באוקטובר. תודה רבה לך, יושב ראש האופוזיציה, יאיר לפיד. תודה רבה.